המלחמה, החורבן של החומרי, הם התפרצויות שוט החרון של הרוח. אז כמו ים גואה, כמו חיה אפוקליפטית, כמו יום הדין, כמו נאומו של הנביא, פורץ הרוח ושובר למחיתות את היחסים, את הסדרים, את ההמוניות, כי הפחד, הכאב והמוות פונים אל כל אחד כיחיד, את הביטחון החברתי, את המוסכמות השכלתניים, את הבניינים והמלבושים והספרים, את הכבוד, הנוחיות, הסטטות, הפיקחות, ההשכלה, את כל מה שנחשב למובן ומבוסס, את כל מה שנחשב לנכון ושקול, את בתי הספר ובתי המסחר, בתי הכנסת והכנסיות, בתי החרושת והבנקים, המעונות החמימים, המשפחות, בתי הדפוס, עיתונים, תחנות שידור, אוניברסיטאות, משרדי שלטון, את כל מה שמפריד בין האדם לבין החיים, פורץ הרוח ושובר למחיתות. את כל האשפה הצבורה על פי באר החיים. ועם כאבו של החומר הנשבר למחיתות, באה לעולם שמחת הרוח שקם לתחייה אחרי היותו אסור בתכריכים. כל מלחמה היא סמל ורמז לחורבן העולם הזה, והיא ניסיון לעקוף את העולם ולשוב לגן העדן. הדברים החומריים שנואים עליי, הם מעציבים ומחליאים אותי. הבעלות על דברים מכבידה עליי ומדאיגתני, משום שהיא הופכת אותם לחומריים גריידה. לכן החלום והזיכרון הם יפים, נעלים ומלאי יושר, כי הם משוחררים מן הכובד של החומרי. החומרי הוא התגלמותה של המצוקה. היסורים הם קשים, אך הם חשובים יותר מן הסדר. הרעב הוא קשה, אך הוא חשוב יותר מאשר אכילת משמנים. העוני הוא קשה, אך הוא יותר חשוב מאשר העושר. הקשה יותר חשוב מן הקל. וכשתתרוקן רוח האדם מן הכל זולתי מן האלוהים, אזי תיגאל. כמה וכמה פעמים בחיי ראיתי דברים ועמדתי בפני ניסיונות שהניעוני לומר, מן ההכרח להעמיד את החיים על יסוד אחר לחלוטין. מתוך ספר, הספר הנפלא, החיים כמשל של פנחס שדה, ישר אל הלב של כל אחד ואחת היום ממש.